הטיפול בסובלים מקרישיות יתר בדם הוא מניעתי בעיקרו וחולל שימוש בחומרים מדללי דם. עוד על אופן הטיפול בקרישיות יתר בסרטון הבא. מטרת הטיפול נוגד הקרישה הינה בראש וראשונה למנוע אירוע קרישה חוזר. פירוק הקריש מתבצע באמצעות המערכת שכל אחד מאיתנו מצויד בה לפירוק קרישי דם. האמצעי להשגת המטרה הוא דיכוי או עיכוב מבוקר של מערכת הקרישה לא יותר מדי על מנת למנוע תופעות דמם. רק במצבים קיצוניים, כאשר הטיפול נוגד הקרישה איננו מספיק, אנחנו נוקטים באמצעים לפירוק הקריש ואף מחדירים פילטר לאזור הווריד החלול התחתון על מנת למנוע תסחיפים ריאתיים. התרופות שעומדות לרשותנו למניעת אירוע חוזר ניתנות לחלוקה ל... נוגדי תסיות, נוגדות אה, קרישה ותרופות שמפרקות את הקריש. האבות המייסדים של התרופות נוגדות הקרישה פותחו כבר במהלך המאה שעברה. הם כוללים את ההיפרינים למיניהן, האספירין וגם התרופות מעכבות ויטמין K. כל התרופות האלה עד היום מהוות מרכיב חשוב מאוד בטיפול שלנו למרות הזמן הרב שעבר מאז שהן פותחו. לעומת זאת הן סובלות ממספר מגבלות, בעיקר שיש צורך לנטר את האפקט שלהן על מנת להשיג עיכוב קרישה ברמה הנדרשת. כמו כן הן עוברות אינטראקציה עם מרכיבים שונים במזון ועם תרופות שונות, ולכן האפקט שלהן הוא לא יציב. בשנים האחרונות אנחנו עדים למהפכה ממש בפיתוח תרופות חדשות, הן כנוגדי קרישה והן נוגדי תסיות. התרופות החדשות האלה הן תרופות יותר חכמות, יותר מדויקות, אינן זקוקות לניטור על ידי בדיקות דם, והן כולן ניתנות דרך הפה. לסיכום, אנו עדים למהפכה מופלאה עם הופעה של... תרופות חדשות נוגדות תסיות ונוגדות קרישה שמאפשרות לנו טיפול אישי לכל מטופל על פי המצב האישי שלו. אבל הדבר החשוב יותר הוא מה כל אחד ואחת מאיתנו יכולים לעשות על מנת למנוע התפתחות של אותן מחלות. זאת ניתן להשיג באמצעות אורח חיים בריא, כולל הקפדה על משקל תקין, פעילות גופנית. הימנעות מעישון, הימנעות מגורמי הסיכון השונים כמו טיפול בלחץ דם, סכרת וכן הלאה ואף אימוץ דיאטה ים תיכונית שידועה כבעלת יתרון ויכולת למניעה של מחלות לב וכלי דם.